17 שירותי סיעוד ושיקום. יותר מ-6,000 מתנדבים קבועים. מעל ל-100 סניפים. קרוב לחצי מיליון איש נעזרים. זוכת פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. יד שרה. מכל הלב לכל אדם. יד שרה הוא ארגון התנדבותי שמטרתו לצמצם למינימום את זמן השהות של כולנו במוסדות ובבתי חולים. לאחר 3 שבועות אשפוז, משתחררת אירנה מבית החולים וממשיכה את ההחלמה בבית. קיבלנו מיד שרה בית חולים שלם, קיבלנו מיטת בית חולים, קיבלנו מזרוע נגד פצעי לחץ, קיבלנו מזקק חמצן, מחולל חמצן. קודם כל לעזוב את בית חולים, זה כבר שלב אדיר בחיים, כי מי שמבלה שם 3 שבועות יום יום יודע להעריך כמה חשוב לחזור הביתה. היום יד שרה היא אחד מארגוני ההתנדבות הגדולים בישראל, המסייע לכחצי מיליון איש בשנה, יהודים ושאינם יהודים, חילוניים ודתיים, עניים ועשירים. לכל אדם, מכל הלב, בכל מקום. מקריית שמונה והגולן ועד שדרות ואילת, מבני ברק ועד איקסל, מתל אביב ועד אפרת, יותר מ-100 סניפים של יד שרה פזורים כיום בכל רחבי הארץ, כדי להגיע קרוב ככל האפשר לכל אחד ואחת מכם. מעל 6,000 איש תורמים מזמנם ומתנדבים ביד שרה על בסיס קבוע, ומעל 200,000 ישראלים תורמים בכל שנה מכספם, תרומות גדולות וקטנות, כולל צבאות, ומסייעים לנו לשרת אתכם. אין פלא לכן שכל משפחה שנייה בישראל כבר נעזרה עד היום באחד ממגוון השירותים שמספקים מתנדבי יד שרה, מכל הלב. יד שרה משאילה ומספקת לכל אדם הזקוק לכך מגוון עצום של מכשירים ועזרים פארה-רפואיים. מרכזי תצוגה וייעוץ הינם מורה נבוכים מקצועי למכשירים, אביזרים וזכויות לשיקום והחלמה בבית. המרכזי התצוגה והייעוץ הם בעצם מקום שאפשר להתנסות בו ולגעת בכל המכשירים ולקבל עצות ולקבל הדרכה איך להשתמש במכשירים. ואנשים נכנסים לפה עם איזושהי שאלה או עם איזשהו רצון למנוע בעיה ויוצאים מפה עם פתרונות. היום יד שרה היא אחד מארגוני ההתנדבות הגדולים בישראל, והכל התחיל ביוזמה של איש אחד. כשהגענו אשתי ואני ב-76 לירושלים, זה היה חורף קשה, קשה מאוד. ואנחנו באנו לשכונה, לזוגות צעירים, ואחד הדברים שנדהמנו, שכל ערב כמעט הגיע אמבולנס לקחת אחד מהתינוקות, מהילדים, והרופא בא ואומר, חשש לדלקת ריאות, מורחים לקחת לבית חולים. חשבתי אז ביחד עם אשתי ואמרתי, היו כמה מכשירי עדים, כמה מכשירי אינלציה, כל העסק היה שונה. הילד, התינוק, היכול להישאר בבית עם הוריו ולהחלים. ואז, ככה, זה היה הצעד הראשון של יד שרה. אני שמח על כך שהיה לי את ה... ויש לי את הזכות להמשיך ולהתנדב ביחד עם העם בישראל, כדי לפתח את הדבר הבסיסי הזה, היסודי הזה, של איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. ממספר משאפים ומכשירי עדים שהושאלו, התרחבה יד שרה והפכה לארגון המסייע לכמעט 500,000 ישראלים בשנה. בתקציב שנתי של 100 מיליון שקלים, ש97% ממנו ממומן מהציבור, חוסכת יד שרה למדינה בכל שנה יותר מ-400 מיליון דולר בימי אשפוז. יד שרה הוא הארגון היהודי-ישראלי הראשון שהוכר כארגון מייעץ למועצה הכלכלית-חברתית של האום. צעירים ומבוגרים מכל רחבי העולם באים ללמוד ולהעתיק את המודל הייחודי של יד שרה.
יד שרה הולכת ומרחיבה את שירותי ההשאלה של הציוד הרפואי ומוסיפה לו מגוון רחב של שירותים אחרים המאפשרים לאדם להישאר בבית. הנכוניות, שירות ההסעות הגדול ביותר לאנשים המרותקים לכיסאות גלגלים, המאפשר להם להגיע לכל מקום ולכל מטרה. יד שרה נותן לי אפשרות ללכת לעבודה בזמן, ובאמת בלי יד שרה זה היה מאוד מקשה עליי. מרפאת השיניים היחידה בארץ לקשישים, וכן מרפאת השיניים הניידת, המטפלת בחולים מכל הגילאים המרותקים לביתם. זה נותן לי גם סיפוק ברמה הבין אישית, שאני מצליחה לעזור לאנשים שבאמת זקוקים לטיפולים האלה ולא היו מקבלים אותם בשום מקום אחר, וגם כי אני מצליחה להגשים את עצמי ברמה המקצועית. המשחקייה לילדים עם צרכים מיוחדים מסייעת להם ולהורים בהתמודדות היומיומית בבית ובהשתלבותם במסגרות החינוך. במשחקת ביד שרה, הילדים והאימהות זוכים לפגוש שלושה אנשי מקצוע שהם לא יכלו לפגוש את שלושתם בו זמנית בשום מקום אחר. הריפוי בעיסוק, הייעוץ והחינוך המיוחד. הפעילות ביד שרה מאוד חשובה לי כאימא, כי היא נותנת לי ביטחון שאני מעניקה לילד שלי את מה שהוא צריך. בשיקומון זוכים המטופלים לסוגי תרפיה מגוונים המעניקים להם עצמאות והערכה עצמית. אני נפגעתי לפני 3 שנים והתחלתי לבוא ליד שרה להמשיך את הטיפולים. זה שיש לאן להתעורר ולאן ללכת ולעבוד ולשפר את המצב, זה נותן המון תקווה. יש לי גידולים בראש, עברתי מספר ניתוחים, והגעתי במקרה ליד שרה. אם לא היה לי יד שרה, הייתי שוכבת כל היום בבית, כי אני לא מסוגלת לעשות שום דבר. מבחינתי אישית זה גדול. מוקד המצוקה נועד לאפשר לאנשים מבוגרים לחיות לבד בבתיהם. בעזרת הלחצן, הם יכולים לשוחח מכל מקום בדירה עם המוקדן ולהזיק עזרה 24 שעות ביממה. שירותי בית וקהילה מוסיפים טעם לחיים לאלו המרותקים לביתם. במרכז דעת, אנשי מקצוע מספקים מידע עדכני בכל נושא רפואי. שירותי ייעוץ משפטי חינם לאוכלוסייה המבוגרת, וכמובן בתי המלאכה שלנו שמתחזקים את הציוד הרפואי ומתאימים אותו לכל פונה. אני מגיע ליד שרה 3 פעמים בשבוע. מצד אחד זה נותן לי תעסוקה אישית, מצד שני אני מרגיש שאני תורם משהו לחברה. יד שרה גאה בכל אותם ישראלים מכל שדרות החברה שהחליטו לתרום מזמנם למען כולנו. רופאי שיניים ופועלים, מהנדסי תוכנה ונהגים, צעירים וצעירים בנפשם, חתך אמיתי של ישראל היפה. אנחנו בכלל לא מבקשים לראות תעודת זהות, לבדוק מה הזהות של הבן אדם. כל עוד הוא צריך עזרה, אנחנו משתדלים לתת את העזרה הכי גדולה שאנחנו יכולים לתת. בגיל 5 התגלה אצל יואב מאירי מום במוח, והוא היה מרותק למיטה במשך חודשים ארוכים. הנכד שלי נעזר ביד שרה, הוא היה בבית חולים בתל השומר, קיבל את הציוד הרפואי שהוא מאוד עזר לנו לשיקום שלו. ואחר כך כשאני ראיתי את הארגון הזה שהוא כל כך מעניק ועושה טוב לאנשים, אז זה דחף אותי, נחשפתי לעובדה שאני חייבת ללכת להתנדב ולהעניק לאנשים, לעזור לאנשים הנזקקים. חייו של יוסף, ניצול שואה בן 87, סובבים סביב יד שרה. יוסף משכים ב-4 לפנות בוקר בכדי להכין את השיקומון לפעילות היומית. ואני קם מוקדם, בעינה, מסדר את העולמות, סוחב את כל השולחנות וכל הכיסאות, מסדר מפיות, מפות. אני מרגיש מאושר שיכול לתת הכל מה שבליבי לעזור לאנשים מסכנים שסובלים ונותן להם רוח חיים.
יד שרה הוא ארגון מתנדבים המסייע מדי שנה למאות אלפי אנשים, נשים וילדים. אך הצרכים הולכים וגדלים. אנו רוצים ויכולים לעמוד באתגר, אם יהיו לנו המשאבים. לשם כך אנו זקוקים לך ולך. יחד איתכם אנו מתחייבים בעזרת השם להמשיך ולתת שירות מקצועי באהבה ומכל הלב. ארגון אחד שמאחד את העם כולו. יד שרה מתחייבת להחזיר את האדם הביתה באותה מקצועיות, באותו החום, עם אותו החיוך. יד שרה, מכל הלב, לכל אחד.